האם חשבת איך אני מכפיל את המשכורת שלי? האם חשבת, אחי יקר, איך אני מכפיל את ההצלחות שלי בחיים? אנחנו לא חושבים על זה. למה? עולם כמנהגו נוהג. קם בבוקר, אוכל ארוחת בוקר, בוא נראה איך היום ייפתח. הולך לעבודה, זה נקרא מרוץ העכברים. אח שלי היקר, הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. הוא לא רוצה שיחיה ככה. כי אריה הולך לישון בלילה, חצי עין, קם בבוקר, טורף את הבפלו, מרבה את העדר, וחוזר חלילה. מה? אז תהיה שימפנזה. מה אתה צריך להיות בן אדם? יש לך אתה מוח. אתה יכול לייצר דברים בחלל. אתה יכול להגיע לירח. אתה יכול לבנות מטוסים. להגיע לכל העולם. עכשיו, אתה אומר, אתה המאזין הפשוט. לא, זה הוא. למה? הוא למד באוניברסיטה, הוא חכם, הוא נבון, הוא משכיל. אבל אתה לא יכול. למה הוא יכול להגיע רחוק ואתה לא יכול? למה גברת יקרה, החברה שלך, את מזכרת עליה בהרצה, את אומרת, יואו, תראי, לאיפה הוא הגיע? מה, את לא יכולה? כולנו יכולים. השאלה היא, האם יש לנו חזון, האם יש לנו שאיפות בחיים? לכל אדם בעולם חייבים שיהיו לו שאיפות. אם אין לו שאיפות, הוא יגיע קצת, אבל לא רחוק. הוא יעבוד, הוא יעשה קצת כסף, כי על השם הטובה עליו, אם יהיה לו ביטחון בהשם, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו מעל הטבע, וזה קשה לגלל ביטחון בהשם. גם בשביל ביטחון בהשם, לקבל שפע מבורא עולם, אתה חייב שיהיה לך שאיפות. הרחב פיך והמלאו. אתה צריך לרצות בגדול, והקדוש ברוך הוא ייתן לך. זאת אומרת, גם אם יש לך את אלוקים בתוך החיים, אם אין לך מספיק שכל להשתמש בו, באלוקים הזה, אתה לא תוכל להגיע רחוק.